חופופונת קטנטנה. אולי תעשי עוד קצת פרצופים למצלמה לפני שאת בוכה, כי את כזאת פרצופרית. וואי! וואי! של דליה. הוא בטח כבר לא טוב, אני לא יודע, אבל הוא בטח כבר לא טוב. חופופונת. יו, תראי. מצלמה. יו. תראי, היא לוטשת עיניים במצלמה בצורה מעוררת דאגה. וואי? אתה לא עושים פלאש, לא? לא. אני מסריט בכלל. אני רוצה להסריט את הפרצופים שלה. אבל בינתיים היא לא מוכנה לעשות את הפרצופים המוזרים. רק פרצופים סטנדרטיים. אני מדבר איתך. אמא עוד מעט תבוא. ואז אם עדיין תדרשי יהיה ל. היא צעקה ל. יוהו. יערה. לבריאות. את לא רוצה שאני אצלם אותך? תגידי, you don't make חביתה with בטטה. תגידי. טוב, אז תגידי ל. לא תגיד ל. יה. את רואה? הייתי ברמה. סורי, אבל היא באמת רוצה. לא המצאתי את זה. הנה. אני דואג לך ללה. רגע.